Gesher! Thank you.
קטן. Thank you.
יותר. היידה יפו! היידה יפו! יפו אימפריה! יפו אימפריה! הלבן עולה עולה! הלבן עולה עולה! יסמו! היידה יפו! היידה יפו! יפו אימפריה! יפו אימפריה! תעלו בשביל אחי, תעלו בשביל אח שלי ליגה. הלבן עולה עולה! הלבן עולה עולה! הלבן עולה! הלבן עולה עולה עולה! פליטר, פליטר, רום התוק שלי. איך זה היה הגול הזה? איך זה היה גול? נכנסת בין שניים, כמו איזה טריילר. בוא באמצע, אתם באמצע, אתם באמצע. באמצע, באמצע.